אנחנו נמצאים בפרק מספר 3 מתוך הסדרה של שאלה עם תשובה. ברוך השם, כיף לי להיות איתכם, אני מקווה שגם לכם כיף להיות איתי. בפרק הקודם אנחנו למדנו על מעלתו של הבעל תשובה, איך זה שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם רשאים לעמוד. זה כבר למדנו בפרק הקודם, דבר יפה, דבר גדול. בפרק הזה אנחנו הולכים ללמוד איך יכול בעל תשובה, אני חושב שכל בעל תשובה זה חלום שלו, להגיע לדבר הזה, להחזיר את כל הסביבה שלו בתשובה. גם את המשפחה כמובן, כן, לא נעים להגיד, גם את ההורים, את האחים, את כולם, איך הוא מחזיר אותם בתשובה? זה חלום שלו. איך הוא יכול לעשות דבר כזה? אז קודם כל שאני רוצה שניכנס לעולמו של הבעל תשובה, סתם שנבין מה הוא עובר בכלל, איזה קשיים, איזה קושי עובר הבעל תשובה, עם כל התמודדות שלו בחיים, גם שאנחנו, בתור כאלו שנתקלים עם בעלי תשובה, אם אנחנו לא כאלו, וגם אם אנחנו כאלו, ואנחנו יצאנו להתקל בבעל תשובה, כמה צריך להעריך אחד כזה? מה זה בעל תשובה? זה אחד בעצם ששינה את הדרך שלו, כמו שלמדנו בפרק הראשון. זה אחד בעצם שרוצה לעשות דברים מסוימים, והוא לא עושה אותם, למה? כי הוא מבין שזה לא נכון. הוא מתגבר על החשקים שלו, הוא הולך עם השכל שלו נגד הלב שלו. דבר שמאוד מאוד ראוי שנעריך אותו. תחשבו מה זה אדם, אפילו לא קשור לתורה ולמצוות. אדם שברוך השם גדלה לו הכרס. יש הרבה כאלו ברוך השם. והוא עכשיו החליט, יותר אני לא נוגע בקורסונים. צוין. ואיכשהו הוא יוצא מתפילת מנחה, פתאום הוא קולט איזה גבינית על השולחן, נותנת לו שריקה. למה, מה קרה? סעודה לעילוי נשמת, הביאו כל מיני קורסונים וכל מיני גביניות וכל מיני... ואז הוא מסתכל על הגבינית, והוא מתחיל לחשוב עם עצמו, רגע, מה אני עושה? אולי לשם שמיים כן נוכל סוף סוף. עכשיו קיבלת על עצמך. אבל אם באמת הוא מצליח להתגבר, והוא אומר, אני לא נוגע. הוא מברך שהכל נהיה בדברו על מים. אז מה אתם אומרים? זה לא דבר שראוי להעריך אותו? אז תחשבו מה זה בן אדם שהיה רגיל לחלל שבת, או שהיה רגיל לא להניח תפילין, או לא לקום לבית הכנסת, או לקום לתפילה. אדם שהיה רגיל כל אדם שני שהוא רואה אותו ברחוב לצעוק עליו, או לפחות להגיב לו בצורה שהוא היה יודע להגיב, והחליט לשנות את הדרך שלו. רק על הדבר הזה צריך לעמוד ולתת לו כפיים. כל הכבוד. שיחקת אותה. במקום לעשות לו פרצופים, מה קרה לך? השתגעת, החלקת על קליפה של בננה. במקום זה, תאריכו. תאריכו בעלי תשובה. עכשיו אני אחזור לבעל תשובה עצמו. הבעל תשובה בעצם, העולם שלו, בתפיסה הוא מבין עכשיו, ברוך השם, ניצלתי. ככה הוא מרגיש. הוא מרגיש שהוא ניצל. הוא מרגיש שהוא גילה עולם חדש. אני רוצה שניכנס לראש שלו. מה הוא מרגיש? פעם מישהו תיאר לי, כדי שתבינו כמה זה חשוב להבין מה הוא מרגיש הבעל תשובה, הוא אומר, אני מרגיש כאילו הייתי עם כיסוי עיניים עד עכשיו, והייתי בדרך לקראת תהום. ופתאום, ברוך השם, מישהו בא והוריד לי את הכיסוי, ואני רואה, אופה, יש כאן תהום. אז החלטתי לחזור אחורה. אבל מה הבעיה? שהמשפחה שלי, האחים שלי, ההורים שלי, הסביבה שלי, החברים שלי, כולם עדיין עם כיסוי על העיניים. אתם יודעים מה ההרגשה הזאת? איך אדם מרגיש כשהוא רואה את המשפחה שלו, חס ושלום הולכים למקום כזה, אם הוא מתאר את זה בתור תהום? אתם מבינים מה זה בכלל? מה הוא מוכן לעשות הכל? הוא מוכן לריב איתם, לדחוף אותם, מה לא לעשות? הכל מאהבה, לא חס ושלום משנאה. הוא מוכן לעשות חילוקי דעות ו... כל זה במטרה אחת, להציל אותם. אבל הוא לא מבין שבעצם הוא גורם בדיוק הפוך, את ההפך. הוא גורם להרחיק אותם. אבל זו הרגשה שלו, ככה הוא מרגיש. אם אנחנו נכנסים לעולם שלו, זה מה שהוא מרגיש, הוא רוצה להציל. אז אנחנו רוצים להציל אותו, אז לכן אנחנו רוצים להסביר לו, לתת לו קצת הדרכה, איך הוא צריך להתנהג, איך הוא צריך להתנהל מול המשפחה שלו, מול הסביבה שלו. אני בעל תשובה. ברוך השם, כמעט 20 שנה כבר, וכשנכנסתי לישיבת אור החיים בירושלים של הגאון הגדול הרב ראובן אלבז, אז נכנסתי לכיתה, ברוך השם, זה המזל שלי היה שהכיתה הראשונה זה המשגיח, שהוא נותן קצת הדרכה ראשונית, כמו שאומרים, לבעלי תשובה הטריים, ואיך שאני נכנס לישיבה, הדבר שאני כל כך רציתי, זה שהמשפחה שלי תחזור בתשובה, שהמשפחה שלי תבחר את הדרך שאני בחרתי. זה נשמע קצת מוזר, אבל זה מה שאני רציתי, כן? כמו שדיברנו עד עכשיו.
וכשנכנסתי לכיתה, אז הרב, המשגיח, פתח בדברים ואמר, תלמידים יקרים, אני הולך לתת לכם עכשיו את המתכון, איך אתם הולכים להחזיר את המשפחה שלכם בתשובה. איך שאני שמעתי את המשפט הזה, הולכים להחזיר בתשובה את המשפחה, סגרתי את הכל והייתי דרוך. כן הרב, דבר, אני איתך. דבר! ואז הרב אמר, והמתכון הוא, כאילו הוא מותח אותנו, והמתכון הוא להחזיר את ההורים בתשובה הוא מאוד מאוד פשוט. הרב דבר! הוא פשוט מאוד לא להחזיר אותם בתשובה. זה המתכון. לא, זה המתכון, רבנו, מה גילית לי כאן? לא אמרת לי כאן כלום, אתה רציני? זה המתכון. למה זה המתכון? כי ברגע שאנחנו באים עם כל האנרגיות שלנו וכל הכוחות שלנו ומנסים לדחוף אותם שלא ייפלו לתאום לפי ההשקפה שלנו, אנחנו בעצם מרחיקים אותם מהדרך. כי הרבה פעמים אנחנו עושים את זה בצורה לא נכונה, בצורה שגויה, בצורה כזאת שהיא לא מכבדת את הצד השני, בצורה כזאת שהצד השני לא יכול לקבל. וממילא, לא רק שאנחנו לא מקרבים, אנחנו מרחיקים. לא רק שאנחנו לא מקרבים, תקשיבו טוב מה שאני אומר, אני חוזר על זה, אנחנו מרחיקים בידיים שלנו. לכן, כל בעל תשובה, דבר ראשון שצריך לדעת, זה לכבד כל אחד במקום שהוא נמצא בו. אתה לא יכול לבוא להורים שלך אחרי שאתה יומיים בעל תשובה, או שלושה ימים, או שנתיים, או שלוש, או עשר שנים, גם זה לא משנה. אתה לא יכול לבוא ולשנות את דרך של ההורים שלך שגידלו אותך. לבוא לאחים שלך ולבוא לשנות להם, אתה יכול אולי לנסות בצורה כזאת או אחרת, בצורה עדינה, בצורה מכבדת, אחרי שתלמד איך עושים את זה, אז אולי יש סיכוי קטן. אבל אם אתם רוצים באמת להחזיר את ההורים שלכם בתשובה, אתם רוצים להחזיר את המשפחה שלכם בתשובה, הפתרון הוא מאוד מאוד פשוט. תתנהגו בדרך שבעל תשובה צריך להתנהג, בדרך של תורה. אם אנחנו בתור בעלי תשובה, נעשה קידוש שם שמיים בעצם, נעשה את מה שהתורה מצפה מאיתנו, אתם תראו איך כולם ירצו להיות כמוכם. כולם יהיו רוצים להיות כמוכם. למה? וואו, אם זו התורה, ככה התורה שלנו עושה, כל הבעיה זה בדיוק הפוך, שאנחנו עושים חילול השם בתור בעלי תשובה, שאנחנו מגיעים לבית ומתחילים להטיף מוסר ומתחילים להגיד מה צריך לעשות. יש לך הערות? יש לך דברי מוסר לתת? תיתן לעצמך. אתה מתחיל להגיד למשפחה, להורים, לחברים, זה רק מרחיק. תתנהג בדרך ארץ, תוותר לכולם, תחייך לכולם, תחמיא לכולם, תשים לב, תראה איך כל הסביבה כולה יהיו רוצים להיות כמוך. גם אם הם לא יצליחו, אבל לפחות ברצון, בתפיסה, תשנה להם את הכיוון, שהם יגידו, גם אנחנו רוצים להיות כאלו. אבל הכל תלוי במי? תלוי בך, איך אתה תתנהג, האם יהיה לך דרך ארץ או שלא יהיה לך. חז"ל כבר אומרים לנו, שכשם שיש מצווה לומר דברים שנשמעים, כך יש מצווה שלא לומר דברים שלא נשמעים. הבנתם? כמו שיש לך מצווה להגיד, דבר שנשמע, אתה רוצה לבוא לחזק איזה מישהו, להגיד לו דברים, בוא לבית הכנסת, תשמור שבת, תקרא תהילים, תתנהג בבן אדם לחברו, אין בעיה. יקבלו ממך, תגיד. אבל אם אתה יודע שלא יקבלו ממך, יש לך מצווה לשתוק. איזה תלמיד חכם שבא לפניו אלמנה, בוכה, דמעות, כבוד הרב, מה קרה? היא מספרת לו שזרקו אותה מהבית. מי זרק אותה מהבית? מנהל הבנק שלח אליה אנשים, הוצאה לפועל, שיוציאו אותה לפועל, שיוציאו אותה מהבית. למה? מה קרה? היא לא שילמה. לא שילמה את המשכנתא, לא שילמה את הכספים שהייתה צריכה לשלם, הוציאו אותה. היא אומרת לו, אין לי איפה לישון, אין לי איפה להיות, אין לה בעל, יש לה כמה ילדים קטנים, בקיצור, דמעות, בוכה. הרב, לא יודע מה לעשות. מה אפשר לעשות עם אישה כזאת עכשיו? איך אפשר לעזור לה? הוא החליט שהוא הולך למנהל הבנק. התלמידים אמרו לו, רבנו, מנהל הבנק הוא אדם לא פשוט, הוא לא קל. הרב, שלא תחשב שאתה תצליח להוציא ממנו משהו. זה מאוד מאוד קשה. איך אתה תצליח לעזור לאלמנה הזאת עם מנהל הבנק הזה? הוא אבן, גרזן. אמר להם הרב, אני עושה השתדלות. הרב הגיע אליו לבית, מצלצל, הוא מסתכל בעינית, רואה, או, מי זה? הרב של השכונה, וואו, זה כבוד גדול. הכניס אותו לבית, שולו מלחם, יושב, מכין לו כוס קפה, איזו הוגה קטנה, והם יושבים, והם שוחחים, ומדברים. ואחרי חצי שעה, בעל הבית רוצה לשאול את כבוד הרב, טוב רבנו,
מה התכנסנו כאן הערב? למה הרב הגיע? לא בא לספר לי עכשיו חידושים על פרשת השבוע. למה הרב הגיע? אבל לא נעים לו. לא נעים לו. אז מה הוא עשה? המשיך. הם מדברים עוד קצת. אמר, אולי הרב יגיד אחר כך, שום דבר. אחרי 40 דקות, 3/4 שעה שהם מדברים, אומר לו הרב, תודה רבה לאירוח, תהיה בריא, מאפטרי, והולך. איך שהרב יוצא, בא לבית, מלווה אותו. מלווה אותו, אומר 400, אולי עכשיו הוא יגיד לי. עדיין הוא לא אומר לו. הולך חצי מהדרך. הרב לא מדבר מילה. אחרי חצי מהדרך, פונה אליו אותו בעל, אותו מנהל בנק, ואומר לרב, רבנו, מה קורה כאן? מה אתה צריך ממני? למה הגעת עד אליי? אתה שואל למה הגעתי עד אליך? שאלה טובה. אומר לו, אז מה התשובה? אני אגיד לך. אני ברוך השם עושה, כל יום שיעור, באים אליי תלמידים, וברוך השם ממלאים את בית הכנסת, ושומעים ומתחזקים וחוזרים בתשובה. אומר לו, נו, מה זה קשור אליי? אני זוכה לקיים את דברי חז"ל, שכשם שיש מצווה לומר דברים שנשמעים. את זה אני זוכה לקיים. אבל מה שאני לא זוכה לקיים, זה כך יש מצווה שלא לומר דברים שלא נשמעים. אומר לו, נו, ועדיין אני לא מצליח לרדת לסוף דעתך, כבוד הרב, אתה יכול לדבר יותר ברור? הוא אומר לו, כן, הגעתי אליך. מאחר ואני יודע שיש לי מה לבקש ממך, ובטוח שאתה לא תשמע לי. אז לכן החלטתי שאני פשוט לא אדבר. ואם אני לא אדבר, אני אזכה לקיים את המצווה שיש מצווה שלא לומר דברים שלא נשמעים. אמר לו, הרב, בלבלת אותי לגמרי, אמרת את זה מהר, אתה יכול לחזור? אמר לו, כן, אני אחזור עוד הפעם. יש מצווה לומר דברים שנשמעים, זה כל התלמידים שלי שמקשיבים לי. אבל אותו דבר יש גם מצווה שלא לומר דברים שלא נשמעים, שזה אתה. אתה לא תשמע לי. ולכן, מאחר ויש לי מה לומר, אז אני לא אומר, ואז אני זוכר במצווה גדולה. וואי, רבנו, עד כדי כך, תגיד לי, מי אמר לך שאני לא אשמע לך? פעם ניסית אותי, תשאל אותי, תבדוק, אולי אני כן אשמע, אולי אתה תופתע ואני כן אקשיב לך. אמר לו, עזוב, נשמה תורה, אל תסבך אותי, טוב? עד שזכיתי למצווה הזאת. אמר לו, אבל הרב, אתה מדליק אותי. מי אמר לך שאני לא אשמע? תנסה אותי. אמר לו, תקשיב, זה לא עובד ככה, אני לא יכול לנסות אותך, כי אם אני אנסה אותך, ואתה לא תצליח, אז מה יקרה? אם אתה לא תצליח, אז זה נמצא שהפסדתי את המצווה החשובה הזאת שלא זכיתי לקיים אותה אף פעם. אמר לו, תקשיב, אתה תסבכת אותי לגמרי, רבנו, אני לא יודע מה עובר עליך, אבל תתחיל פה, תתחיל לדבר, תסביר לי, מי אמר לך, אני רוצה לשמוע. בקיצור, אחרי ששכנע אותו, אמר לו, הרב, טוב, שכנעת אותי. יש אלמנה, והבנק שלך הוציא עליה צו הרחקה מהבית. הוצאתם אותה מהבית. תגיד, אתה נורמלי? איך אתה יכול לעשות דבר כזה לאלמנה? עם ילדים קטנים, אתה משוגע? רציתי לבקש ממך שתחזיר אותה לבית. תבטל את הצו הזה. הסתכל עליו, המנהל של הבנק אמר לו, רבנו, תגיד לי, אתה אולי התבלבלת? אני לא בעל הבנק. אני בסך הכל מנהל. מנהל זה פועל. אני כמו פקיד, רק מנהל. אומר לו הרב, כן, אבל סוף סוף אתה מנהל, גם שיש לך בעל אמצעים, כמו שאומרים, אז גם בתור מנהל של הבנק אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אמר לו, הרב, מחילה, אבל היא לא שילמה, אני לא יכול לעזור לך בזה. הסתכל עליו, הרב אמר לו, תראה מה זה. הרסת לי את המצווה, ידעתי שלא תשמע לי. עזוב, לך לבית, לך לבית. חבל, אני עכשיו צריך למצוא מישהו אחר שגם כן לא מקשיב לי, לא יודע איפה נמצא דבר כזה. והולך הרב. אומר לו, אבל רבנו, תגיד הנורמלי, מה אתה מבקש ממני? הוא הולך, עזוב, עזוב, בשורות טובות. זה אותו בעל הבנק, מנהל הבנק, חוזר לבית, לא יכול לישון, לא יכול לישון. אומר, מה הרב רוצה ממני? נשמע, לא נשמע, מה הוא מבלבל אותי? אמר לעצמו, אני לא יכול ככה. הוא לא הצליח להירדם כל הלילה. בבוקר הוא דופק אצל הרב בבית שלו דפיקות, כולו עם העיניים סיכות, דבוקות אחת לשנייה. רבנו, תראה מה עשית לי, לא ישנתי בלילה. תגיד לאלמנה שהיא יכולה לחזור לבית שלה, אני מטפל לה בכל הבעיות. אמר לו הרב, יישר כוח גדול. כאן למדנו בדרך הומור, כן, את הסיפור הזה, אבל ראינו מה זה המשמעות, שכשם שיש מצווה לומר דברים שנשמעים, כך יש מצווה שלא לומר דברים שאינם נשמעים, אבל באמת, לא כל דבר שאנחנו רואים צריך להגיד, לא כל דבר שמפריע לנו אנחנו חייבים ומוכרחים לומר. הרבה פעמים צריך לדעת איך לומר ומתי לומר, והרבה פעמים גם לא לומר. וזה הכי חשוב שנדע. אם אתה יודע שהדברים שתאמר ירחיקו, אז אל תאמר. בפרק הבא בעזרת השם אנחנו נלמד על תקשורת שבין הבעל תשובה
לבין המשפחה שלו. שיהיה בהצלחה לכולם.